נגיד שלום וערב טוב לדנה כהן, אשתו של אביעד, השם יקום דמו, שנלחם בגבורה ביישוב פרי גן בשבעה באוקטובר, ונפל שם בקרב, ואת מגיעה אלינו משלומית, שבדרום הרחוק. תודה שבאת לפטריוטים. תודה רבה לכם על ההזמנה. אתמול, מי שלא מזהה דנה, אז אולי הוא יזהה משהו שרץ ברשתות החברתיות אתמול, זה מה שהיא כתבה על הדלת בפורים. והיא כתבה, ורק, לא, יש איזה שני, יש לפני זה אחד, פורים שמח, לבית הזה אתם מתבקשים להיכנס בראש מורם ובקומה זקופה, אז להתמלא בעוז וגאווה, ורק אז לדפוק בדלת. יש פה משפחה של גיבור שבחייו ובמותו הפיץ, תראו לי, למה? אור ותקווה. הפיץ מה? אור ותקווה. אור ותקווה. זה ריגש, זה ממש מרגש. האמת, אני מאוד הופתעתי מהתפוצה. אני כתבתי את זה... אם רק תרימי את הכל, כי הקהל קשה לו לשמוע באולפן. אני אומרת שאני מאוד הופתעתי מהתפוצה. אני כתבתי את זה ככה בחמש לפנות בוקר. לא כל כך הצלחתי לישון בליל פורים. מאוד חששתי. מה הולך להיות? איך נעבור את הפורים הזה עם כל הצער? מצד שני, עם הרצון שלנו לשמוח, עם הציווי לשמוח. והיה לי רצון פנימי לכוון את עצמי, ולכוון גם את כל מי שנכנס לבית שלי, וידעתי שהולכים להיכנס הרבה אנשים, שאני רוצה שנהיה מאוד מכוונים, בתודעה. אז כתבתי את זה בעיקר לעצמי ולחברים הטובים, למשפחות הנהדרות של שלומית שהגיעו ונכנסו. ואני הופתעתי מהתגובות. אני חייבת להגיד אפילו שעמדתי בחלק מהזמן בפתח הדלת, וכל מי שנכנס קצת עם ראש ככה ירוד, ובבכי הוצאתי אותו החוצה. אמרתי לו, תחשוב על איך אתה נכנס, ורק אז תיכנס לבית שלי בצורה אחרת. ובסוף אחד החברים שלנו העלה את זה לטוויטר, וזה פשוט חרך את הרשת, ואני הופתעתי, מאוד מאוד הופתעתי. אני מבינה שזה נגע באנשים, אני מבינה שזה הרים קצת את הרוח, אני מבינה שזה נתן קצת מילים שהן מאוד מעודדות בתקופה הזו. ובגלל זה גם באתי, כי אני מאוד לא מתאים לי להגיע לפרסיה כזאת, זה מאוד לא אני, אין לי, אני לא נמצאת ברשתות. כן, אפילו כשהסתבסנו היום, את לא לגמרי ידעת, אמרת לי כמה זמן זה, מה זה, איפה זה, כמה זה, כל מיני כאילו, לא נמצאת בעולם שבו אנחנו חיים כל כך. האמת שמשמחת תורה אני לא נמצאת בעולם כל כך. יש לי שישה ילדים שצריך לטפל בהם, ואני מאוד מוכוונת לשם. מצד שני, אני גם מאוד נפגשת עם משלחות יהודיות מחול, מאוד נפגשת עם אנשים, אבל פחות ברשת. אוקיי, עכשיו, את בפורים מדייקת את האירוע הזה אחרי חצי שנה מנפילתו של אביעד, השם יקום דמו, ואני חושב שזה סיפור שקצת לא כל כך סופר, אבל הייתה פה גבורה יוצאת דופן של אנשים מהיישוב שלומית שהלכו בעצם להציל יישוב אחר. נכון. אז ספרי לנו את הסיפור, בבקשה. אז קודם כל, אני כן חשוב לי לדייק ולהגיד שמלבד הגיבור שלי, אביעד, יחד איתו נפלו עוד שלושה. זאת אומרת, יש לנו בעצם שלושה גיבורים מהיישוב שלומית, שלצערנו הצטרפו לצוות למעלה. בעצם בשמחת תורה אנחנו קמים בשש וחצי בבוקר לקולות מלחמה. אני גרה באזור כמעט 17 שנים, מעולם לא חווינו את מה שחווינו בשמחת תורה. עברנו את צוק איתן, עברנו את עופרת יצוקה, עברנו סבבים, מעולם לא חווינו את העוצמה הזו. אביעד היה בתפילת ותיקין, הוא אדם מאוד מאוד חרוץ, אביעד, משכים קום. ותיקין זה הנץ. הנץ, כאן, כאן מוקדם. שקמים בחמש בבוקר. בדיוק, הוא קם, אוהב את התפילות המוקדמות, אז הוא כבר היה בתפילה, וברגע שהכל התחיל, המניין התפזר תוך שניות, והוא רץ לבית, הוא רצה לבדוק שבאמת כל הילדים בממד, הוא עזר לי להרגיע אותם, כי הם היו מאוד לחוצים. האמת, מתוך שישה ילדים, אחת הייתה בכלל בסדרות, עם החברות שלה, רצו לחגוג שמחת תורה עם הישיבה. אז גם, זה גם עוד סיפור. אז הוא עזר לי להרגיע אותם, ואחרי כמה דקות עוד ניסה לצאת החוצה קצת להתפלל, הכל המתח ממשיך, נפלו גם בתוך שלומית, פגעו בבתים שם, והוא פותח את הפלאפון, וההודעות מתחילות לזרום, והוא מבין שזה לא אירוע רגיל, הוא גם לוקח אותי לצד ואומר לי, דנה, זה לא אירוע רגיל, תכיני את עצמך, יש פה חשש לחדירת מחבלים. והוא פשוט לוקח את הווסט שלו, לוקח את הקסדה, לוקח את הנשק שלו מהכספת,
ונפרד ממני. עכשיו, פשוט צריך לצאת. עכשיו, מלבד ההתנדבות שלו כחבר כיתת כוננות, הוא גם היה יושב ראש מזכירות של שלומית. זאת אומרת, הוא גם נדרש לצאת החוצה ולפעול ביחד עם צוות צחי, להבין מי נמצא ביישוב, כמה אנשים יש, כמה אורחים יש, ובעצם מאותו רגע כבר לא ראינו אותו. את הרגשת משהו בפרידה הזאת? רק חיבקתי אותו ואמרתי לו, תשמור על עצמך. מעבר לזה, אף אחד לא דמיין. לא ידענו, לא חשבתי לעולם. לא חשבת שזה אירוע כזה פטאלי? ממש לא. ממש לא. ואז האירוע מתחיל להתגלגל, ויש בעצם חדירת מחבלים לפריגן. הם בעצם נכנסים מהשער שיחסית קרוב לסופה, לחולי, זה השער היותר מערבי. פריגן זה יישוב שהוא רחוק משלומית כמה? בעשר דקות נסיעה. עשר דקות נסיעה. משהו כזה. אוקיי. בין 8 ל-10 דקות נסיעה. זה מושב? זה מושב חקלאי, שמרבית התושבים שם הם תושבים מבוגרים, חלקם פנו מימית. הוא קם אחרי פינוי ימית? אחרי פינוי ימית. ושלומית קם אחרי פינוי גוש קטיף או שלא קשור? שלומית עוד מעט נחגוג 13 שנים, באלול. הוא ממפונה גוש קטיף? זה בנים של, חלק זה בנים של מפונה. אוקיי. אנחנו נמצאים ברצף של... מעניין שאלה מפונה ימית ואלה מפונה גוש קטיף, ואוקיי, זה גם איזשהו קשר. זה גם קשר, ולא רק הקשר הזה. כן. ואז הם פשוט מתחילים לקבל קריאות ברדיו של הרבש"צים. שמחבלים חדרו לפריגן, יש שם בעצם 10 מחבלים, הגיעו על 5 אופנועים, והסגן רבש"ץ שנמצא באירוע בעצם מבקש עזרה, מתחיל לצעוק לעזרה, אנחנו חייבים עזרה, חייבים עזרה. פה מחבלים, המחבלים מתחילים להיכנס לבתים, ונכנסים לבית הראשון, ואין שם אף אחד, משפחה שנסעה לחג, הם פשוט הורסים את כל הבית, יוצאים, נכנסים לבית השני. בפריגן. פריגן, וגם שם לא היה אף אחד, ובבית השלישי כבר הייתה משפחה. אבא, אמא, ילדים, דודים, אני מבינה. ובשלב הזה הגיע הרכב הראשון של חברים שלנו, הגיבורים מכיתת כוננות, וברגע שהם מגיעים לפריגן, הם מתחילים לראות, והם בעצם מוציאים כביכול, ההגעה שלהם מוציאה את המחבלים מהבית השלישי. ואף אחד לא נפגע שם, אף אחד לא... למרות שכבר המחבלים שם התחילו לראות על ה... על החלון, החלון ממ"ד, ניסו לפתוח את הדלת. הם היו בממ"ד המשפחה. ממש היו כבר שם, ממש. הם היו כבר בתוך הבית, ואז מגיעה כיתת הכוננות שלכם משלומית. בדיוק. ובעצם מושכת אותם החוצה. בדיוק. ומתחיל קרב, והקרב הזה הוא לא פשוט. חלק מהמחבלים כבר, הם כבר נמצאו על הגגות, בעמדות צליפה, והם הגיעו עם כמויות של נשק, עם RPG וקלצ'ניקו ורימונים והמון... כמה מחבלים? 10. ומתחיל הקרב, ואחרי מספר דקות כבר יש שניים פצועים אצלנו, והם קוראים לעזרה נוספת, מצטרפים עוד 4 חברים מהכיתת כוננות, והקרב ממשיך, ואז נפצעים עוד 2, ויש שם פצועים קשה, מדממים למוות, ממש חשבו שכבר הם ימותו להם באותו רגע שם, ואביעד מגיע בעצם ברכב השלישי. עם עוד חבר בשם עוז, ומצטרף שם לחברים שעדיין מצליחים להילחם, ומתחילים לתת מכות אש, ממש מכות אש, בלי הפסקה של מכות אש. אביעד חובר לראובן, מאחורי פילר, שמאוד מאוד קרוב לבית של המחבלים, ואחרי רבע שעה של מכות אש, הוא יוצא, והוא חוטף כדור בווסט שלו. והכדור יוצא, ומי שרואה אותו מהצד אומר, וואו, מצוין, הוא בסדר. הכדור פשוט עולה ופוגע לו בפנים, והוא נופל. וראובן שלידו מושך את ה... מושך את הגופה כדי שהמחבלים לא יצליחו להתקרב ולמשוך ולחטוף גופה. אחרי כמה דקות ראובן יוצא לצלוף בהם ומקבל כדור ונופל. ופה בעצם מתחיל השלב הבא, המסע הבא בחיים שלנו. הם באים בסביבות 11 ביישוב, מגיעה נציגה של צוות חוסן ומודיעה לי שאביעד פצוע קשה. הוא היה פצוע קשה? לא. באותם רגעים הוא כבר... זאת אומרת, הוא מת במקום? כן, כן. אבל רצו להעביר לי את הבשורה הזאת בצורה יותר רכה, ואני לא האמנתי, הסתכלתי עליה, אמרתי, אין מצב. הבעל שלי לא פצוע קשה. כאילו, בתחושה הפנימית, הבעל שלי לא פצוע, הוא לא. ולמרות הכל, אני קצת מנסה לקושש אינפורמציה, מנסה להבין לאיפה הוא מגיע, ואיפה לקחו אותו, ואיפה הוא נפצע. שולחים אותי מאחד לשני, ואני מתחילה להבין שמסתירים ממני מידע. ובשלב מסוים מגיע הרב ועוד שתי חברות, שאחת היא מנהלת מרכז חוסן ואחת היא בתפקיד שהיא אחות, ואני עושה פשוט את ה-1 + 1 + 1 ומבינה מאוד מהר.
באותו רגע אתה פשוט צולל, אתה צולל למטה. זה עומקים של כאב שאי אפשר לקלוט בכלל. ואני זוכרת שאומרים לי, דנה, את צריכה להודיע לילדים. וזה הדבר הכי קשה בעולם שאתה נדרש לעשות. ואני אוספת אותם, נותנת להם יד, ואני מספרת להם מה קרה. לכמה ילדים? הגדולה, יש לי שישה, הגדולה בת 17 וחצי, והקטן שלי בן 3 וחצי. בת 17 וחצי לא הייתה בבית. היא לא הייתה בבית. אז הכי גדול... הכי גדולה, יש לי 4 בנות, ואז 2 בנים, אז הבאה בתור זה בת 15. ואני מודיעה להם, אוספת אותם, ואומרת להם שאבא הגיבור שלנו יצא להגן על תושבי פריגן, והוא עשה מעשה של אהבה. מעשה של אהבה. בדיוק מה שנדרש עכשיו, בתקופה הזאת, בשמחת תורה בעם שלנו, מעשים של אהבה, מעשים של מסירות נפש, מעשה של ערבות ואכפתיות כלפי יהודי שהיה צריך אותנו, יהודים שהיו זקוקים לעזרה. ואבא שלכם גיבור, ותדעו שהגבורה שלו היא עוברת לכם בדם. זה עובר לכם עכשיו ב-DNA, וכל אחד ואחד מכם הוא גיבור. והבית הזה יישאר בית שמח, כי ככה אבא אביעד היה. הוא היה אדם כל כך, כל כך שמח. הבית הזה יהיה בית חי ומלא בחיים, כי ככה אבא אביעד היה. והבית הזה יישאר בית עם חיבורים לעם ישראל, כי ככה אבא שלכם היה. ואני מרגישה שהקריאת כיוון הזאת, שאין לי מושג מאיפה זה יצא ממני, היא נותנת לי כוח. כאילו סימנתי יד, וזה מאוד מאוד עוזר לי במסע הזה. זה דברים שאמרת להם באותה שיחה הראשונה, את כל זה את מוציאה ואומרת לילדים. כן. אבל זה באמת נכון. הבעל שלי היה אחד האנשים הכי מצחיקים עלי אדמות. גם אחרי 18 שנה, כאילו יש איזה, אתה יודע, עם השנים אתה מפסיק לצחוק מהבדיחות של הבעל, אז אצלו לא הייתי מפסיקה. הוא וואלה, פשוט היה מצחיק שנון. אותך. שנון וחד ומצחיק. מה הוא עשה בחיים? הוא היה פקח גושים, כי הוא בעצם הוא ניהל את האזור של, אזור מסוים, במועצה האזורית אשכול, כל הספקת המים. הוא עבד בחברת מקורות. וחלק מהתפקיד שלו זה גם להיפגש עם כל כך הרבה אנשים ששונים ממנו, תכלית השינוי, מנטלית, שקפתית, זה לא עניין אותו. אביעד היה אדם שמסתכל ללב, לא בדק כיפה, לא בדק כלום, לא בדק האם אתה חושב, אתה אוחז בצד הימני של המפה, בצד השמאלי של המפה, זה לא עניין אותו. אבל אם הוא קם לתפילת ותיקין, אז הוא היה דוס לא, בנשמה. כן, הוא לא ויתר על האמת שלו. אבל במפגש האנושי עם האנשים שנמצאים לידו, הוא הסתכל ללב. ואני אומרת, יש לי כל כך הרבה, לי ולנו, מה ללמוד מהאיש שלי. אנחנו צריכים, זה מה שאנחנו צריכים עכשיו, אחדות, חיבור, הסתכלות פנימית מול האדם שעומד מולך. כי בסוף תראו, אנחנו במערכה מטורפת, משמחת תורה, והאויב הזה לא מעניין אותו גודל הכיפה או קיום הציצית או חוסר קיום, זה לא מעניין אותו. מעניין אותו שאנחנו יהודים, כי הוא קולט את הגרעין הפנימי, יותר מאיתנו. תגידי, היה בין היישובים פריגן ושלומית קשר לפני זה כלשהו? היה קשר מאוד מיוחד. כי הם חילונים ואתם דתיים. נכון, אנחנו מאוד שונים. כן. ובמש, זה מדהים שכל פורים, אז היה לנו איזשהו מנהג קבוע, שאנשי שלומית יוצאים לקרוא מגילה בליל פורים בפריגן. היה קשר בפורים דווקא? דווקא בפורים. כן, כי את יודעת שהם שלחו עכשיו, גם התפרסם נורא מרגש, מגילה שהם נתנו לכם, אנשי פריגן, אני אפילו מתרגש שאני מצפר על זה. תראו את התמונה, הם כותבים שם, הימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, והימים האלה נזכרים ונעשים, בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, זה מתוך המגילה. לאחינו אנשי שלומית, בכבוד של לוחמים ואהבת אדם, הצלתם אותנו והפכתם את הפור. בוא, אני מתרגש. תראו לי את זה עוד פעם, רגע, את המשפט בסוף, נזכור לעד משפחת פריגן. זה מדהים. אז אני אספר לך עוד משהו. לא חלפתי לך שלא תבכה, אני תשתדל. אז גם בבקרים היינו, החבר'ה שלנו היו מגיעים לקרוא מגילה, ופחות או יותר אחרי קריאת מגילה אצלנו, משפחות מתארגנות, מקשתות רכבים, בלונים, מוזיקה, מכינות משלוחי מנות. קיימנו מנהג קבוע להגיע לפריגן, לרקוד, לסמוך ולחלק משלוחי מנות לחברים שם. ואני זוכרת שפורים האחרון, שנה שעברה, יצאתי עם חלק מהילדים שלי, ואני נוסעת בשיירה, מגיעה לאחד הרחובות, ושם כבר עומדת בחוץ, על שפת המדרכה, עומדת אישה,
כולה מרוגשת, מחזיקה משהו ביד, כבר לתת לילדים, ואני עוצרת על המכונית, יוצאת, ומביאה לה, וחיבוק, ופורים שמח, ו... ומסתכלת עליי, והיא אומרת לי, אתם, אתם נותנים לנו חיים. עכשיו, באותו רגע, אתה לא, אתה לא באמת מבין את המשמעות של המילים שלה. אבל חצי שנה אחר כך, בשמחת תורה, מדהים. אנשי שלומית נתנו חיים, בעצם לאנשי פריגן. ממש הצילו את היישוב. הצילו לא רק את היישוב עצמו, הצילו בעצם את כל החבל, כי הם מנעו בעצם את החדירה הראשונית שבעקבותיה היו אומרים להגיע עוד אנשים. דנה כהן. רגע, אפשר להשחיל מילה? כן. כי אני יש לי חוב גדול לאביעד. נכון, נכון. לא, יש לי חוב גדול כאילו כמו כולנו לאביעד, בעצם משהו יקריב, משהו עשה, אבל יש לי גם חוב קטן לאביעד. אביעד, הוא היה מאזין לנו ברדיו. מאזין הדוק. והוא יום אחד עלה לשידור. והוא שיחק אותנו באמת, אחרי זה אח שלו שלח לי את ההקלטה. הוא היה איש קוריאה וסטלבטן ומדברים איתו. והוא זכה בארוחה זוגית במסעדה. ולא קיבל את הוואוצ'ר. לא קיבל את הוואוצ'ר, אז אנחנו נפצה על האירוע הזה. תפצה, אבל תדאג שהוא יגיע. מה, ברור. בסדר? תדאג שהוא יגיע. היה איש מדהים, אחרי זה ראיתי התכתבויות שהוא שלח לי כל מיני דברים. איש באמת מיוחד. באמת זכיתי באיש מאוד מיוחד, ובאמת זכינו ביישוב כל כך מיוחד. אני מרגישה שהיישוב הזה הוא כמו משפחה. יש פה באמת הון אנושי מאוד מאוד, מאוד מרשים. מסתובבת בעולם, נכון? גם שנגמר הזמן. משתך, כן. לא, מה המסר, מה הדברים שאתה... לא, אנחנו חייבים לתת לפרסומות, אני מתנצל. דנה כהן, אשתו של אביעד, השם יקום דמו, שנפל בקרב גבורה בפרי גן. תודה רבה שבאת לפטריוט. תודה רבה לכם, ותמשיכו לעשות את זה.